חברים, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי. עוד סרטון, ברובלוקס אסור לקפוץ, ואם אתם שומעים רעש, פשוט יש לנו אורחים בבית, כי לבר יש יום הולדת. אבל בואו נתחיל בסרטון. קודם כל, זה אמור להיות קל, אני לא מבינה את זה. זה כזה, זה יורד למטה. נראה לי שזה אמור להיות קל, אבל זה לא משנה. אבל חשבתי שזה לא משנה. למה זה נעלם מהר? חשבתי שאני אפול, מה זה? אוקיי. כמה גשרים יש כאן? לא מבינה את זה. תגיבו לי בתגובות אם זה סרטון טוב. אני כמה שיותר משתדלת. אני לא הרבה עושה סרטונים בגלל שאין לי זמן. אז רגע, מה? זה לא מפיל אותי? אבל אני לא עושה הרבה סרטונים כי אין לי זמן, אז בבקשה שימו לי עוקב. ותודה על 600 ומשהו צפיות. מה? אפשר לעשות על הכל? בוא נראה. מה? באמת אפשר על הכל. זה לא יצא. זה ממש קל. זה אמור להיות כזה קשה. את זה אפשר ככה. אבל גם אפשר קרוב. מה זה? הוא מחכה לי? אוקיי. בואו נראה. אוקיי, שוב נעלמים. אז אוקיי. מה זה טיקס? טיקס. לא מוכר לי. אסור שהזומבים האלה ייגעו בי. אוקיי, נחכה שהוא יצא ואז נלך. עכשיו נחכה שזה... אוקיי. קל מדי, קליל מדי. מה עוד אפשר להגיד? איך הוא מת? לא מבינה אותו. אוקיי, נה, עברתי. מעניין איזה שלב רגע, מה? יכולה לעמוד על האוויר? איזה מוזר. מה? לא מבינה. אם אני לא צודקת, אז זה לא נותן לי פשוט לעבור. אני לא מבינה את המשחק הזה. טוב. עכשיו את זה... אני הולכת על הלבן וזה לא... חלק מהלבן לא מפיל אותי. אם אני כזה קרובה ואני על הלבן, זה לא מפיל אותי. זה לא. אוקיי, כדורים. אני שונאת כדורים. נגמר הכדורים. מה זה? עוד כמה שלבים יש במשחק הזה? מה? לא שמתי לב שיש את זה. זה מהירות. מתי. ננסה שוב. יש, הצלחתי. אז זה. נו באמת. אוקיי. הנה, הצלחתי. יש. זה. אני רק צריכה... לא! רק לעבור את זה. אני אעשה בלי הדבר הזה. עכשיו כן. נו באמת. מה, זה הביא אותי לסוף? טוב. זה היה השלב האחרון. טוב, אז הצלחנו. איזה כיף. זה סמיילי שמח. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth. נכון, אין לי פנים אמיתיים. מסכה, אני אקח את זה, ונראה לי שזהו. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Lettuce and shells, cheese and meat. רגע, זה נפצע. כאן אני איתי. כאן זה הרגיל. כאן זה...
מהיר. אומייגאד, מה זה? אומייגאד, זה באמת מהיר. בוא ננסה. מלא, זה מפחיד. טוב, מעטתי. אז ביי חברים, מקווה שנהנתם, נתראה בסרטון הבא.